רוצה להראות לו איך שמים את הקפה. זה סגנון שמיד על האדם. הנה, עכשיו היא תעתה עליו את ה... אוי. רק תשמור שם ש... זה לא כדאי. לא משהו אחר. זה יהיה תאונה. עכשיו נשים ככה. אוי, למה זה נפתח לי? עכשיו אני... אוי, אוי. אוי, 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 אוי. יש לי ביניים. אני לא מאמין. כן, אנחנו נצטרך פה פינוי קל. זה חלק מהסמלה שלי. במסגרת תוכניתנו יציאה מהירה, אנחנו מארחים היום באולפן כלבה, שהסוגר לא עמד... אוי, הריח. אוי, אוי, איזה ריח, אלוהים אדירים. כל טוב, חג שמח, תודה. השאלה היא כן. זה הבעיה. זה אייטם שישודר בכל תחנות הטלוויזיה בתבל. אני רואה את זה. אל תפחדי, אל תפחדי. בואי, אני אוריד אותך. זה הצעיף הכי יקר שלו. זה הצעיף מאוד יקר שלי, אני לא מאמין. זה על הצעיף היה? על הצעיף. על הצעיף. אבל לא מיד, היא קודם בתקעה. היא בהתקעה אם הוא מספיק איכותי, כי זה 100% משי. אוי, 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 חברים, ייתכן שזאת תהיה פינת אימוץ הכלבים האחרונה. עוד לא היה. מקווה שהיא פינת האופנה האחרונה. או התוכנית האחרונה, גם זה לא מן הנמנע. אבל דברים כאלה קורים. זאת טלוויזיה, כלבים מחרבנים על השולחנות. זה קורה. אם ריח היה מוכן...